שלום תלמידי איזי ווי. בשאלה הזאת מסופר לנו על דני ועל אייל שככל הנראה מתכוננים ללג בעומר. שואלים אותנו מה היחס בין מספר הקרשים שדני ואייל אספו. כדי לגלות את היחס הזה אנחנו נצטרך בעצם לגלות את מספר הקרשים שדני אסף ומספר הקרשים שאייל אסף ולחלק זה בזה. נתחיל עם דני. אנחנו לפי הנתונים בשאלה יודעים שדני מוצא קרשים בכל אתר חמישי. בנוסף לזה מספרים לנו שדני ביקר ב-40 אתרי בנייה. אם כך, אנחנו יכולים לגלות שבסך הכל 40 חלקי 5, שזה בעצם מספר אתרי הבנייה, חלקי 5 מאחר שהוא מצא קרשים בכל אתר חמישי, הם 8. כלומר, הוא מצא קרשים בכל אתר שמיני. בנוסף לזה מספרים לנו שדני מצא קרשים, שדני מצא 4 קרשים בכל אתר שבו הוא הגיע. בכל אתר שבו הוא מצא קרשים. אם כך, נכפול את 8 האתרים שבהם הוא מצא קרשים ב-4, מספר הקרשים בכל אתר, ונגלה שדני מצא בסך הכל 32 קרשים. ניגש לאייל. אייל מוצא קרשים בכל אתר שביעי, והוא היה ב-21 אתרים. אם כך, אנחנו יודעים שבסך הכל אייל מצא קרשים ב-3 אתרי בנייה. בכל אתר, לפי הנתונים, הוא מוצא 5 קרשים. נכפיל את מספר האתרים במספר הקרשים, ונגלה שאייל בסך הכל מצא 15 קרשים. נחזור לשאלה שנתבקשנו. אנחנו רוצים לגלות את היחס בין המספר קרשים של דני לאייל. אם כן, אנחנו בעצם נצטרך לחלק את מספר הקרשים של דני חלקי מספר הקרשים של אייל. ולא להפך, מאוד חשוב לשים לב, שואלים אותנו על היחס בין מספר הקרשים של דני למספר הקרשים של אייל. אם כן, דני חלקי לאייל. אנחנו יודעים שיש לנו 32 קרשים של דני ו-15 קרשים של אייל, ונגלה את היחס. אפשר לראות שהתשובה הזאת מופיעה גם בתשובות, שאלה מספר, תשובה מספר 4, ולכן נוכל להקיף אותה.